מהו הדבר שאני הכי מתבייש בו? שאלה מספר 31 בספר התשובה הפנימית. כשהשאלה הזאת יוצאת בקלפים, למול נושא או בן אדם או סיטואציה שחשבתם עליה, זה אומר שיש לכם שם משהו שעכשיו אתם מרגישים שאתם לא רוצים לגעת בו. משהו שאתם מתביישים בו למול אותו בן אדם או סיטואציה או נושא. וכשהשאלה הזאת עולה, הייתי ממליץ מאוד פשוט לקחת עט ומחברת ופשוט לרשום ולרשום ולרשום כל דבר שעולה לכם שם שאתם מתביישים בו. מצדי, אחר כך תיקחו את הנייר הזה ותשרפו אותו. אין לכם מה לדאוג שמישהו יקרא את זה. הדבר הזה שאנחנו מתביישים בו בתוכנו, זה החלק בתוכנו ששם לנו סורגים, שאנחנו לא יכולים לצאת מהם. וזה בעצם החלק שגורם לנו להיות מאוד חוששים, פוחדים, או אפילו עם חרדות. המקום בתוכנו שאנחנו באמת באמת מתביישים בו, זה המקום שאנחנו יכולים לעשות עבודה למול מה יחשבו עלינו, למול מה יגידו עלינו. וזאת לא שאלה שמתאימה לכל בן אדם עכשיו לענות עליה. היא מתאימה לאנשים שמאוד אמיצים ומאוד פתוחים להתפתח בחיים שלהם. ואם יש לכם רצון להתפתח, תענו על השאלה הזאת. אל רק תשאלו אותה, לשאול אותה זה לא עוזר, זה רק עוד צעד קטן, אבל זה לא הצעד המשמעותי. הצעד המשמעותי זה לענות עליה. עכשיו אפשר לענות עליה, כמו שאמרתי, בכתב, אבל גם אם יש לכם בן אדם שאתם מאוד מאוד סומכים עליו או עליה, ומאוד מרגישים בטוחים לידם, תעשו את זה לידם. תנסו. זה ישחרר אתכם אפילו עוד יותר. וזה אומר שהבן אדם הזה לא יכול לשפוט אתכם או לבקר אתכם או להגיד לכם שום דבר שקשור לזה. וגם לא להשתמש בזה נגדכם. וזה להרגיש ממש ביטחון ליד בן אדם. אז אני ליאב, ואני כאן בשביל לתת לכם כל יום שאלה עוצמתית לשינוי פנימי, מתוך הספר שלי התשובה הפנימית, שבקרוב יוצא בהשקה מוקדמת. מוזמנים לעקוב אחריי, נתראה מחר בשאלה הבאה.